שלום, אנחנו איתכם פה סופרים שניות לקראת סוף העולם. 21:12. טוב, לפי השעון שלי נשאר עוד 2 דקות, אז אלמוג דבר בינתיים. ברק, אתה מקליט רק את השעון. ברק, אתה מקליט רק את השעון. נו, אני יודע, זה הקטע. אתה יודע ששומעים רק אותך? שומעים אותך. תעביר את הדבר הזה עד הסוף. אני חייב טוב, בעוד 10 שניות מעכשיו יהיה דקה. 2, 1, עוד דקה. עוד דקה לסוף העולם, אלמוג, אתה מוכן? אני אגיד לך מתי שנתחיל לספור. תספור איתי, קדימה. אני אגיד לך מתי. לא, 21. סליחה, עכשיו. 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21. אני אתחיל ב10. 19, 18, 100, תגיד לי 10. חכה, עדיין לא. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. סוף עולם שמח לכם. חכי.